עכשיו פדיקסול הלך דוך לקומון טאסק, אז אני לא חושב שזה שזייף. שיבוא, אתה צייף את המשימה. אני מעיף את פריזי. לא, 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 תחכו, תחכו, תחכו עם הוורטים, תחכו. תקשיבו, מי שעוד לא הצביע, אני אעשה כרטיס ואז תעיפו אותי. אבל תקשיב, אתה הורס לי את הלייב, אתה שם לב אחי ואז אתה אומר שעושים לך את הלייב. אני אעשה כרטיס עכשיו, תעשה סקיפ. אבל זה טרייד אחי, זה טרייד. לא, אתם לא מעיפים אינסנט עכשיו שאני מצליח לעשות כרטיס אבל, נו. אני אשבע שאתם האוסטים ברמות, והנה יצאת עכשיו, יצאת מזילת קטן אחי. זה לא מצחיק בשיט אחי, זה לא מצחיק בשיט. אבל תראה לאיזה רעש שאתה גורם לי אחי. איזה חנונים אתם, אני לא יכול, יואו. אחי, פריזי, אני אמשך. סתום את הפה, אחי, זה לא מצחיק! אני משתגע על החנונים האלה, אני משתגע עליהם. איזה מטומטם אני יכול לשאול שבו את אימפוסטר! הוא לא אימפוסטר, הוא לא אימפוסטר! שיבולת לא אימפוסטר! איזה גרועים, איזה גרועים! ואם יש שתי אימפוסטר, אז אי אפשר לדעת אם זה היה פריזי או לא. אני חושב שכן. אי אפשר לדעת אם זה היה פריזי או לא!